יש לי את הזכות לברך אתכם צופי הידברות לקראת השנה החדשה, וגם אתם חיילי צבא הגנה לישראל, אני מברך את כולכם ובפרט את החיילים הבודדים שנותנים מזמנם ומכוחם למען עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו ולכם בפרט שנה טובה ומבורכת, שנה של ביטחון אמיתי. משפחת הידברות מחבקת את החיילים הבודדים במשדר מיוחד. יום חמישי, 6 בספטמבר, י"ט אלול, החל מ-9 בערב. שידור חי בהשתתפות אברי גלעד, נתי רביץ, יהודה שוקרון ואודי דודי. מעניקים בית חם לחייל הבודד. כולנו יחד מתגייסים לקראת ראש השנה. יום חמישי, י"ט אלול, החל מ-9 בערב.